את הרצון שלך להשיג כסף למשחק. כי אם הרצון שלך להשיג כסף הוא אמיתי, אז מה פתאום שאני אתן לו? אני רק שהתאמצתי, למה שאני אתן לו? אבל אם אני רוצה להשיג כסף כמשחק, זה לא באמת חשוב. אני בסדר, יש, אין, זה לא משנה. אני יכול, אז אתה נותן. זאת אומרת, כשאתה נותן למישהו, זה בעצם גורם לכך שאתה תחווה את החיים שלך למקום יותר חופשי. כי אם נתתי לו, זה בעצם אומר שאני מזדהה עם המקום בתוכי שאומר שזה לא משנה אם יש לי או אין לי. אבל אז אתה מרגיש טוב מזה שזה לא משנה אם יש לך או אין לך. מה את אומרת? שהנתינה היא גורמת לבן אדם להרגיש שהוא אלוהים. כי? כי הוא יכול לתת, כמו שאלוהים, כל מה נותן לנו. ולמה קבלה? ולמה קבלה היא גם כן אפשר להרגיש את זה? עכשיו, אם אתה רק נותן, נגיד שאתה רק נותן. אז אם אתה רק נותן, מי רק נותן? אתה רק נותן, בוא נראה, אם אתה רק נותן, היה לי את זה בראש, וזה דבר צריך להגיד את זה עוד פעם. Okay. תסתכל, הרעיון הוא שאפשר להגיד שאלוהים רק נותן. אוקיי? Okay? אבל אפשר להגיד שאם אני רק נותן, אז מהצד שאלוהים הוא רק נותן, אז אם אני נותן, אני בעצם אלוהים. אבל אפשר להגיד לא, אם אני רק אתן, אני בעצם, זה בעצם סוג של אמירה, זה לא שייך לי, זה לא שייך לי, זה לא שייך לי, זה לא שייך לי, זה שייך לו, קל, זה לא שלי, זה לא שלי, זה לא שלי. רגע, מה אתה נותן? זה שלך. אתה אלוהים. עכשיו, ברגע שאתה מקבל, למה ילד קטן שהוא מקבל, הוא מרגיש טוב? כי הוא מראה, אני אלוהים. גם זה שלי, גם זה שלי, גם זה שלי. הכל שלי. הפוך. הילד הקטן שאתה נותן לו מתנה, הוא מרגיש טוב. למה? או גם בן אדם, הוא אומר, גם זה שלי. זאת אומרת, ואם אומרים לך ככה, נגיד עכשיו מדינת ישראל, מה נותן לך חותמת? מדינת ישראל שלך. הכל שלך, כל הנכסים. וואלה, הכל זה שלי. לא, אל תזלזל, אל תזלזל. זה אמור לנו, זה בוא דבר את זה כלום. אם היו נותנים לך את הבית הזה מתנה, ואת הבניין, ואת הרחוב, אתה היית שמח. היו נותנים לך את כל המדינה, את כל המפעלים, את כל הכסף, היית שמח, נכון? אבל עדיין היית אומר, אבל מה שיש על הכוכב שבתאי, זה לא שני. נכון? יפה, רק כשאתה אלוהים, אז הכל שלך. זאת אומרת, מצד אחד אתה רוצה לחוות שהכל שלך. זה מה שקורה למיליונרים, מיליונרים, לא רגועים אף פעם. אבל מה שאני בא להגיד, כשאתה נותן, אתה בעצם נותן מתוך מקום של מי יכול לתת בלי שיהיה חסר לו? מי שאומר, זה בכל מקרה שלי. אם זה בכל מקרה שלי, אז אני יכול לתת בלי שיהיה חסר לי. בסופו של דבר, בבטום ליין, אתה צריך להבין שאתה אלוהים, שהכל אחד והכל שלך. אתה יכול להרגיש גם תמתן לעצמך גם בשביל דבר. ברור. אתה חושב שאני מתאמץ בשבילך? כשאני עכשיו מדבר, אני מתאמץ בשבילך, אני מתאמץ בשבילי. גם בסדר. בסדר, מה אכפת? אני אמרתי לא אכפת. הבנו? כן, כן, זה לא משנה. אני באתי בשבילי? לא, אני באתי להגיד שמהצד שלי, שאני מדבר איתך, אני מתאמץ בשבילי. מבחינתי אתה כמו יד שמאל ליד ימין. זה כמו נגיד לדוגמה, נגיד שהיד הזאת פצועה, והיד הזאת מורחת פה משחה. בשביל מי היד הזאת מורחת פה משחה? בשבילה? אתה יכול להגיד, היא לא עושה את זה בשבילה, כי זה יד אחרת. לא, אבל זה בשבילה. תמיד? כאילו אם אני חווה שאני אחד איתך, אני בעצם מרפא את עצמי בעיקרון. בפרספקטיבה מסוימת זה אחד, זה לא משנה, הכל בסדר. הפרספקטיבה אחרת, אני עכשיו, כשאני מדבר איתך, מרפא אותך במרכאות, אני בעצם מרפא את הגוף של עצמי. של עצמי, זה חלק מזה אני, זה אני, ויש כל מיני חלקים שזה, צריך לתמרים. הבנו? עכשיו לא, אבל אני אוסיף לכם עוד משפט אבל כשבן אדם נגיד נותן לי משהו, אז הרבה אנשים עד כאן לא מוכנים לתת. אבל מה הוא לא קולט? הוא לא קולט שהוא נותן לדוקטור כסף כדי שהוא יוכל לרפא אותו. את זה הוא לא קולט. כשאתה נותן לי במקרה, אתה יותר מקבל מאשר אני מקבל. כי מצד האמת לי אתה לא יכול לתת. זה כמו אלוהים, אתה לא יכול להכיר לו תודה. גם אם מה שתרצה אתה לא יכול להכיר לו תודה. למה אתה לא יכול להכיר לו תודה? כי זה שלו. זה שלו, לא רק שזה שלו, הוא גורם לך לעשות את זה. תגיד, כן, זה שלו, אבל נתתי לו, עזרתי לו לסחוב את זה, אתה אומר, זה שלו, נכון, אבל אני לפחות הבאתי לו את זה מהשדה לפה. לא, אלוהים, אתה לא מביא לו מהשדה לפה, כי הוא גרם לך ללכת לשדה, גרם לך לתלוש את הזה מהקרקע ולהביא לו. אתה לא נתת שום דבר לאלוהים, never ever, אלוהים בחוויה שלו, הוא מפעיל אותך. אז מה תיתן לו? איך תיתן לו? זה כמו שנגיד הרובוט יגיד, אני נתתי לך, מה נתתי לך? אני הפעלתי אותך, אני בניתי אותך, אני גורם לך לבוא לפה. עכשיו לכן, בעיקרון, לי לדוגמה, בצד מסוים, אי אפשר לתת. למה אי אפשר לתת?
כי אני לא חסר לי. עכשיו, אם היה חסר לי, לא הייתי יכול לתת לך. מה אני מנסה לתת לך? אני מנסה לתת לך את המקום שבו לא יהיה חסר לך. עכשיו, אם הייתי חווה שחסר לי, לא הייתי יכול לתת לך את החוויה של האלוהים. כל הרעם של האלוהים היא שתחווה שלא חסר לך כלום. ואם הייתי חושב שחסר לי משהו, אז לא הייתי יכול לתת לך את החוויה של לחוות שלא חסר לך. זאת אומרת שמצד אחד, ומי אמר שיש לי? זה שאלה אחרת, אבל בעיקרון... מה שאמרת לבצלאל להרחיב את המשאבים? משהו דומה. עכשיו, מה שאני בעצם בא להגיד, שמצד אחד, אתה לא יכול לתת לי שום דבר. אבל מצד שני, אתה, כשאתה נותן לי, אתה יותר מקבל מזה. למה? כי אתה נותן לי לתת לך. כי למרות שאני לא צריך שום דבר, אף על פי כן, יש עולם. אבל עכשיו, רגע, שנייה. מהצד שאני לא צריך שום דבר, מהצד הזה אני גם לא צריך לעזור לך. מהצד שאני לא צריך שום דבר, והכל אחד, אז אני גם לא צריך לעזור לך. מבחינתי אתה גוסס, מה אכפת לי? זה לא בעיה שלי. זאת אומרת, זה בעיה שלי וזה טוב לי. בסדר? טוב לי שהוא גוסס. אתה אומר, לא, אבל אתה אומר, לא, אני לא רוצה שיגיד שהכל אחד. אני רוצה שיהיה אכפת לו מהבעיה שלי, אני רוצה שיעזור לי. יפה. אז כשאני מזדהה עם המקום שאומר צריך לעזור לו, מאותו מקום אני גם צריך משאבים לעזור לך. אז כשאתה נותן, אז כשאתה נכון, אז כשאתה נותן לי, אתה בעצם נותן למישהו לעזור לך. זה לא שאתה נותן, כאילו, זה לא שאתה הולך ותורם, נגיד, צדקה למישהו, לעני ברחוב הומלס שלא נתן לך כלום. עוד פעם, זה נתן לך את מה שדיברנו קודם, שנותנת לך נתינה. אבל כן, אבל במקרה שאתה נותן לי, אתה בעצם נותן לי את האופציה לעזור לך. כאילו, מצד האמת, אל תיתן לי. למה לא אכפת לי שלא תיתן לי? כי לא אכפת לי לא לתת לך. כאילו, מבחינתי אין לי בעיה, אל תיתן לי. לא, יאללה, אני לא אתן לך. שוב, מה אכפת לי? אני מבחינתי לבה שהמשיך להיות לך בעיה. אין שום בעיה, שזה אחד, גמרנו מה שאתה קורא טוב. ואתה אומר, לא, אני לא רוצה, אני רוצה שייתן לי, אני רוצה שיעזור לי. אז מהצד שלה יעזור לי, אז אין מה לעשות, יש כללי משחק, כאילו יש חוקיות של העולם. עכשיו אני אוסיף לכם עוד משהו מסוים. אנשים, בעיקרון, יש להם הטעיה רצינית. הם בטוחים שאלוהים אמור להיראות אחרת מאשר הכוס הזאת. אעשה לכם דוגמה, מי ברא את העולם? מישהו נגיד, בסדר? אלוהים. עכשיו אתה אומר, איפה אלוהים? מי ראה אותו בכלל? איפה הוא? אני אומר לך, מי ראה אותו? הנה זה. אתה רואה את הכל סוד, היא ברא את העולם. אתה אומר, זאת אומרת, היא ברא את העולם. הרי היא לא הייתה פה לפני 3 שנים. איך אתה אומר שהיא ברא את העולם? זה לא היה פה לפני 3, לפני 100 שנה זה לא היה פה. אז איך אתה יכול להגיד לי שזה שלא היה פה לפני 100 שנה, שזה ברא את העולם? אין אפשרות. זאת אומרת שאתה מצפה מאלוהים להיראות בצורה אחרת. אני טוען שאפשרי המציאות, הוא מחויב המציאות. זה ברת העולם. במקרה גם זה ברת העולם, כן? אבל גם זה ברת העולם. עכשיו, למה בן אדם לא מבין את זה? הוא אומר, אבל מה זאת אומרת? אבל אלוהים אמור להיראות אחרת. לא יכול להיות שאלוהים נראה, לא יכול להיות שאלוהים נראה בצורה. לא יכול להיות שאלוהים שהוא אין סופי, הוא יראה בצורה סופית. כי אלוהים פירושו אין סופי, מחוץ לזמן, מחוץ למקום. אז איך אתה אומר לי שזה אלוהים? איך אתה אומר לי שזה שהוא בתוך זמן, בתוך מקום, שהוא צורה שהוא אלוהים? לא יכול להיות. אוקיי, ולכן, אתה סובל. עכשיו, איך זה קשור לעניין שלנו? כי אנשים מצפים, רבי נחמן אמר, אנשים מצפים שהצדיק יראה אחרת. הם מצפים שאם הוא צדיק, כנראה שהוא צריך, לא יודע מה, נגיד הוא אמור להיראות רגוע מאוד. כן, כן, כמו נגיד, או נגיד אלה נגיד ששמים את הכובעים על הראש, או נגיד מגדלים זקן. כמו שלא תראו, סתם. כן, כן, לדוגמה, בשביל הדאווין, כן, שכאילו הוא נראה, הוא לא יכול, אבל תכלס, אבל זה לא נוח לגדל זקן, זה חם. לא, אבל בשביל הדאווין, עכשיו, אבל יש גם את הדאווין האחר, שהוא כאילו נראה, זה כמו נגיד אומרים הרבנים, הוא נגיד תראה באיזה בית צנוע הוא חי, והם כאילו... עכשיו שנייה, אבל בוא נגיד שיגידו כן, אבל הוא לא צריך מותרות. מי אתה שתחליט לצדיק איך צריך, מה הוא צריך לעשות? עכשיו, מה הכוונה? כי הבן אדם לא מסוגל להכיל בראש שלו שדבר ויפוחו זה אחד. אז הוא לא מסוגל להבין שאתה גם יכול להיות צדיק מוחלט, וגם מוזמנת להיות בצמצום. ולהגיד, אני רוצה את זה יותר מזה, ואף על פי כן אני באחד. הוא לא מסוגל לתפוס את זה, אז מה הוא אומר? הוא אומר, אם אליעד רצה למכור את הספר באתר, כנראה שהוא רצה כסף. אם הוא רצה כסף, כנראה שהוא לא משוחרר מהרצון לכסף. אז אם הוא לא משוחרר מהרצון לכסף, איך הוא יעזור לי? שזו שאלה נכונה. אבל בעיקרון, כי הוא לא מסוגל לתפוס, הוא מאיך זה יכול להיות? אם הוא אוכל, עכשיו מה אנשים? עכשיו אם לדוגמה נגיד אני נגיד, אם נגיד לא הייתי אוכל, הייתי נגיד פצוע, גוסס, ואז הייתי מדבר, אומרים, תראה,
איזה צדיק, יש נגיד עכשיו אחד באינטרנט שיש לו סרטונים, שהוא בלי ידיים ובלי רגליים, הוא מדבר, הוא מחייך. מכירים? יש אחד... כן, שהוא עובד, זה... הוא אומר, לא משנה כמה טיפות אתה קורא. שהוא בלי ידיים ובלי רגליים. עכשיו, כולם, כולם, וואו, תראה, הוא בלי ידיים ובלי רגליים. עכשיו, זה פסיכים. עכשיו, זה פסיכים. זה אנשים פסיכים. כאילו מה, ואם לא היה לי ידיים ורגליים, הייתי שומע לי יותר? כאילו מה? כמה אנשים, לא, אני רואה את זה כאילו שלא הייתי לא בריאה. כי אנשים מצפים, אומרים, תראה איזה, איך הוא הצליח, אין קשר בכלל, אדם הוא סובל בדיוק כמוך. כולם סובלים בסובב, גם הוא סובל כמוך. יש פה איזה סבבות, נכון, יש פה איזה סבבות. מה שאני בא להגיד, אבל בדמיון, אנשים מניחים שהאמת צריכה לראות בצורה מסוימת. זאת אומרת, הם לא יכולים להבין שאין סוף הוא כוס. לא יכולים להבין. איך אתה אומר לי שאין סוף זה מצומצם? לא יכול להבין. רגע, שאין סוף זה הכוס? כן. מה המהות של כוס? כוס פירושו סוף. הוא לא אין סוף. הוא לא... תראה, זה לא ספר. נכון. זאת אומרת שאמרתי שזה הוא סוף. הוא לא אין סוף, נכון? נכון. אבל בו זמנית אני אומר לך שזה אין סוף. שמעת פעם על אין סוף, על ההוויה שמהווה את כל המציאות, זה הנה, רצית לראות איפה זה נמצא, הנה פה, אתה יכול לגעת, הנה תיגעת, זה מהווה את כל המציאות. זה מה שאת אומרת, אבל אם אני אומר זה צמצום. אז איך אתה אומר לי שזה מהווה את מה שקורה שם? אתה יודע מה ההוויה שמחיה את סין? זה. מה זה זה? אבל זה פה, זה לא בסין. לא יכול להבין כזה דבר. כי אם אתה אומר שזה שונה משם, איך אתה אומר שזה אחד? כי אם האחד, כאילו, מצמצם את עצמו לכוס... לא, לא מצמצם! איזה מצמצם? הוא נמצא בכוס? אז הוא באמת... לא, לא, תקשיב, לא, לא. הוא לא מצמצם את עצמו לכוס. זה הכוס ולא הצטמצמה מעולם. זה האין סוף שהוא ברא את העולם והוא לא השתנה. אז זהו, לפני בריאת עולם הוא היה נראה ככה וגם עכשיו הוא נראה ככה. איך יכול להיות? נכון? לא הגיוני לך. לא צמצם, לא בתוך, לא... לא, זה כאילו... כי זה הפוך, למה אתה לא מבין את זה? כי אם הייתי אומר לך, דמיין את אלוהים שהוא שקוף, שלא רואים שום דבר, אתה אומר, אולי, הגיוני, אין סוף, אבל סוף? לא. אין עוד את זה, מה, זה סוף? יכול להבין שכאילו, אלוהים זה הכל. זה גם הכוס, זה גם הספר. לא, גם, רק זה. פה יש הכל אלוהים. זה, אני לא רוצה כאילו, בכלל לקבל את זה. ברור, אפשר לקבל את זה. למה בן אדם סובל? כאילו, אני רוצה לקבל את זה, איך להיכנס? תבינו למה. למה בן אדם סובל? כי כל מה שהוא חושב עליו, אין בו שלמות. כל דבר שאתה חושב עליו, אין בו את שאר הדברים שזה לא הדבר שאתה חושב עליו. עכשיו, לכן לעולם הבן אדם לא יחווה שלמות. אלא אם כן, הוא יצליח להבין שזה מושלם. מה זאת אומרת מושלם? פירושו שזה יש בתוכו את סך כל הדברים בשלמות שאין שלמות אחריה. תקשיב, זה שולחן? זה שולחן? לא. לכן אתה לעולם לא תחווה שלמות. כי לא משנה על מה תחשוב, זה לא משהו אחר. מושלם פירושו שכל דבר שתחשוב עליו, תחווה בו את סך כל הדברים. עכשיו, איך אפשר? כי אתה אומר, אני מוכן לקבל את זה שזה סך כל הדברים, אבל אז זה כבר לא כוס. אז כן, אז הכל. יפה, אז זה לא סך כל הדברים. אני רוצה שאתה תגיד, זה כוס, ולא קיר, ופה זמנית זה סך כל הדברים. מה שאתה רוצה, שמש, ירח, כוכבים, מה שאתה רוצה זה פה, הנה, פה ביד שלי. איך יכול להיות? מה? מה זה לך? השתגעת? יכול להיות? עוד שיש מאוד השתגעתי, או שאני מאוד חכם, גם זה אופציה. אבל הבן אדם בשכל לא מסוגל לתפוס, אומר, רגע, אבל אלוהים, זה אינסופי. זה יותר גדול מכל המקום, זה יותר גדול מכל הזמן, וזה נמצא בתוך זמן במקום מצומצם. ואותו שכל מביא את הבן אדם להבין שלא יכול להיות שבן אדם שמדבר איתי הוא בשכל של אלוהים. לא יכול להיות. אין סופי. אין סופי, יש לי את הבעיה לסיים. יש לי את הבעיה. שאתה אומר אין סופי. זה נושא אחר. רגע, תקשיב. זה רק נושא אחר. אני רק רציתי להגיד שמאותו סיבה שבן אדם לא מסוגל... בסדר, אין בעיה. לכן אמרתי לו שזה לא מספיק שהוא יגיד שאלוהים זה אין סופי. הוא צריך להגיד שאלוהים הוא גם אינסופי וגם כל אחד ואחד מצמצומים. זה בדיוק מה שאמרתי לו עכשיו. מכך שבן עכשיו, למה אתה לא חווה את האלוהים? כי אתה מצפה שהאלוהים יהיה משהו אחר. משהו מיוחד. כן, אתה אומר, אני אלוהים, אבל אני לא אלוהים, אני לא הייתי פה שלשום. איך אתה אומר? כי אתה מאמין לשכל שלך שאומר לך שלא יכול להיות שזה מצומצם ואינסוף בו זמנית. ומאותו שכל יש השתלשלות, שאומרת, לא יכול להיות שהוא גם רוצה גשמיות, והוא גם ימכור לרוחניות.
וכולי וכולי, אבל, אבל מה שאתה לא מביא, בסדר, וזה ככה זה עובד העולם. אבל שתדע לך, שבסופו של תהליך אתה חייב לשחרר את המקום בתוכך שמבדיל בין אין סוף לסוף. ואני אחזור לסיפור של הנתינה, כי משם התחלנו, ויש הרבה סוגים של נתינה, שבכל נתינה ונתינה זה נותן לך גם את המיידי, את המשמעות, אוקיי נניח, אבל זה גם נותן לך את המקום שבו אתה חווה פחות הזדהות עם הצורך שלך, כי אם אתה נותן למישהו מתנת הבית שלך, אתה בעצם נכנס לחווה של משחק מונופול, אתה לא משנה, זה בית שלי, נותן לו. אומר, לא, אבל זה לא משחק מונופול. זה לא משחק מונופול, תסבול, כי אתה לא במשחק מונופול. כי אם היית מסוגל לתת לו, אם היית מסוגל לתת לו את עצמך, אז אתה, ובאמת להיות שלם עם זה, אז אתה באמת בחוויה של משחק, אז זה כבר לא משנה לך שאין לך, כי אתה במשחק. אתה אומר, לא, אבל אם אני אתן לו, לא יהיה לי. אבל אם תיתן לו ולא יהיה לך, זאת אומרת שאתה לא באמת בטוח שזה משחק. נכון? ואף על פי כן יש שלוש דרגות. הדרגה הראשונה זה אלה שעובדים כדי שיהיה להם. הדרגה השנייה זה אלה שכל יום נותנים את כל מה שיש להם. אומר, כל מה שיש להם אני נותן לאחרים, לא צריך, כמו האריה, סיים לאכול, משאיר לאחרים, מחר אני אצוד עוד פעם. ויש את הדרגה השלישית, שזה כאילו דרגה גדולה, מה, כל יום נשאר בלי כסף, אפס, אפס סתרה בחשבון. ויש דרגה יותר גדולה, שזה של הצדיק האמיתי, שהוא עובד וחוסך, כי הוא בצמצום, הוא גם וגם בו זמנית. שזה דרגה עוד יותר גדולה. זה תפסתי אותך. רבי נחמן אומר, יש שלוש דרגות. יש את אלה שעובדים למחייתם, זה הכי נמוך, ושרשרת המזון זה הכי נמוך. הוא אומלל, הוא מפחד למות, אז הוא עובד כדי לא למות, הוא לא קולט שבסוף ימות בכל מקרה, הוא מפחד, לא, אני לא רוצה למות, מה, לא לי כסף, אני אמות, אני אזרק על הרחוב, אני אמות. הוא לא יודע שבסוף הוא ימות, והוא לחוץ, לא למות, אבל הוא בסוף תמת, מה אתה נחוץ כל כך? לא, לא רוצה למות, אל תמות, צריך תעבוד. זה הכי נמוך, בשרשרת המזון זה הכי נמוך. הכי נמוך, הכי נחות בכל האנושות. כי אפילו החתול, ברגע שהוא מסיים לאכול, הוא ממשיך הלאה. הוא לא מצליח לחסוך לך למחר. עכשיו נגיד, לא, אולי הוא לא מבין. יכול להיות שהוא לא מבין, אבל הוא גם לא סובל כמוך. יכול להיות שהוא לא מבין, אבל הוא גם לא מספיק להבין את הסבל. עכשיו, יש דרגה יותר גדולה, שרבי נחמן אמר, יש דרגה של ביטחון. אני כל יום אתן את כל מה שיש לי לצדקה. כל יום, את כל מה שיש לך, אתה נותן לאחרים, ואתה מאמין באלוהים, שמחר ייתן, אומר, מי שנתן לי לחיות, ייתן לי לאכול. מחר זה יום חדש, יהיה לי לאכול. ואם לא, אז לא. אבל כמו בעל חיים בטבע. אתה צד לאותו יום, וזה, מחר זה מחר. ומה יקרה שאני אהיה זקן? שתהיה זקן, תמות. מה הבעיה? בכל מקרה בסוף אתה צריך מתישהו לנטוש, נכון? אז תנטוש, עשה 10 שנים קודם. מה קרה? מה אתה לחוץ? אז אתה תעבוד כל כך קשה כדי שבגיל 60 תחיה עוד 10 שנים. כאילו, מה הקטע? מה אתה לחוץ כל כך? אז זה דרגה כאילו גבוהה. אתה אומר, זה בן אדם שחי את הרגע, שלא חושף, שלא זה. רבי נחמן אמר, יש דרגה עוד יותר גבוהה, שזה רק של הצדיק, שהוא עובד וחוסך ושומר וכו' וכו', אבל בחוויה שלו אין לו הבדל בין יש לאין. הכי גבוה. רבי נחמן אמר, אצל אלוהים יש דברים שהוא מתגאה בהם. כאילו, בדימוי, אם אלוהים היה יושב עם החבר'ה ואומר, אתם רוצים, בוא נראה לכם קטע, אומר, אתם רואים, בוא נשוויץ משהו. רבי נחמן אמר, במה אלוהים מתגאה? רבי נחמן אמר, הקבלת ממון שלי, זה אחד מהדברים שאלוהים מתגאה. הוא אמר, שאני יכול להחזיק הרבה מאוד כסף, וזה לא יהיה לזה משמעות אצלי. רבי נחמן אמר,